כשאורי התקשר אליי ואמר לי שהוא מארגן את זה, הייתי בהלם. קודם כל בהלם מזה שזה אורי. ילד השקט, המופנם, תראו מה הוא הרים. צייר. אז אני חושבת שזה באמת מגיע לו צל"ש. אני כל הזמן נזכרת בדברים קטנים שאני בחוצה. קודם כל, אתם הייתם המחזור הראשון, לא המחזור הראשון, שהתחיל לכיתה א'. ואנחנו היינו צוות מאוד קטן של מורים, גם בין המורים הייתה אווירה מאוד מיוחדת. המורות והבעלים שלהם היה באמת משהו מיוחד, אבל בכיתה שלכם היו כמה דברים מיוחדים. א', אמרתי קודם לדרור, חלק גדול מהילדים הם ילדים בכורים להורים שמאוד מאוד היה אכפת להם. והכיתה הפכה לא, זה לא הייתה מכה. נזכרתי למשל באבי קראוס ומנו. אבל ביום הראשון בכיתה א', הוא ישנו, הוא לא פה רק. הוא לא פה. הרגע אותו כבר. מה הרגת אותו? לא, אבי זה דני בין. ישבתם על השטיח ביום הראשון בכיתה א', הייתה מחצלת או שטיח? אני לא זוכרת. בטח היה על הרצפה קרה או שם קצת. וניסינו לעשות איזשהו... שאלתי אתכם, מה אתם מצפים שיקרה בבית הספר? ומה אבי אמר? אחותי אמרה לי שהיום נגמרים החיים הטובים שלי. עכשיו, הוא הגיע לבית ספר קורא. כן. נכון, היה לו איזה חוברות כאלה, הקטנות הסיבוביות. לא, אתם למדתם באלפונית, דנה נמה דנה נמה.